היי נשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שהוא בעצם חמישה טיפים לקניית ציוד מה יש לי היום? מה? לקניית ציוד לבית ספר, וגם כמובן תהיה לנו הגרלה בסוף הסרטון. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, לגבי תיק, אני חושבת שכדאי לכם לבחור תיק שהוא יתאים לכם לכל השנים. זאת אומרת, תיקחו תיק שאתם בטוח תאהבו אותו גם כשתהיו בכיתה י' או גם כשתהיו בכיתה י"ב, ככה זה חוסך להורים שלכם כסף או לכם כסף. תיק ככה שתמיד יהיה טוב ושאתם תאהבו את הטעם שלו, איך שהוא נראה. ממליצה לכם על תיק רגיל ופשוט של בית ספר. זה אחלה טיפ בלחסוך בכסף. הטיפ השני שלי זה להשתמש בקלסר, כאילו פשוט בקלסר אתם יכולים לשים בו את כל הדפים ואת כל החומר שלכם, ואתם יכולים לשים שמרדפים והכל, מה שבא לכם, וככה להכניס את כל החומר במקום להשתמש במלא מלא מחברות. הטיפ השלישי זה, אתם יכולים גם להשתמש במחברת, אבל לא הייתי ממליצה שלכל מקצוע יהיה מחברת. כמו שאמרתי לכם, עדיף לכם פשוט קלסר ויהיה בו את כל הדפים עם כל החומר של כל המקצועות, זה הכי נוח לפי דעתי. אבל אתם יכולים להביא מחברת סתם בשביל הכיף, לכתוב, לצייר. לי תמיד, כשהייתי בבית ספר, הייתה לי השראה ורציתי ישר לכתוב שירים וסיפורים וזה, אז פשוט הייתי לוקחת או מחברת, או לרוב הייתי משתמשת במחשב שלי, כי לי היה מותר מחשב וכאילו לפטופ, ופשוט הייתי כותבת שם כל מה שאני רוצה. אז מחברת לקשקושים זה אחלה לפי דעתי. הטיפ הרביעי זה בעצם להשתמש ביומן, וזה הפוך. להשתמש ביומן שבועי, בפלנר, בארגונית, באג'נדה, איך שלא תקראו לזה, זה פשוט לייפהק, זה מי שלא יודע, זה כאילו טריק כזה, זה מסדר את החיים, זה פשוט שבכל יום אתם רושמים מה יש לכם, מקצועות, כל מיני דברים, מערכת שעות תכתבו, הכל תכתבו, זה ממש שימושי ולי זה תמיד עזר, אין מצב, אני תמיד הייתי לוקחת את הארגונית שלי ותמיד הייתי משתמשת בה. כשאתם מגיעים לתקופת התיכון, אתם מתחילים לזנוח את הקלמר. אז לא, אל תעשו את זה. קלמר תמיד עדיף שיהיה לכם, לא משנה אם אתם משתמשים רק בעט, תמיד כדאי שתשימו שם גם מרקרים, להדגיש כל מיני דברים חשובים, או מחק, או מספריים, פתאום יום אחד תצטרכו מספריים משום מקום, כן כן, גם בתיכון לפעמים צריך את זה. אז פשוט תשימו בקלמר, וככה אתם לא תאבדו כל הזמן את העטים שלכם. אני זוכרת שהייתה תקופה בתיכון שפשוט הייתי רק שמה עט בתוך התיק, בלי קלמר ובלי כלום. עשו לי טובה. אז אם אתם רוצים לזכות בתיק, ובקלסר, ובקלמר, וביומן השבועי, תמיד אני מראה את זה הפוך, ובמחברת, ובברכה אישית ממני, וואו, כזה מרגש. פשוט אני אכתוב לכם משהו, כי אני רוצה לכתוב לזוכה איזה משהו. אז כן, פשוט החוקים של ההגרלה הזאת יהיו כתובים בקופסת... מה יש לי? בקופסת המידע למטה. כל הפריטים הם מחברת... זה נעים. מחברת סמש, הם היו מספיק אדיבים כדי לשלוח לי את כל הפריטים האלה בעצם אליכם. מאחלת בהצלחה לכולם. סרטונים של חזרה לבית ספר מתקרבים. תתכוננו. מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!